במציאות שבה רמת החינוך נמצאת בשפל, החלטנו לפגוש השבוע את קבוצת גבעה, קבוצה עילאית בכפר נוער מוביל ומשגשג במרכז הארץ, כדי להוכיח שאפשר לעשות את הדברים קצת אחרת. אני מאמינה שאפשר לעשות מהפכה. צריך לדבר עם החניכים בשפה שהם מבינים. יא עולה, עולים, נודר, נודרת שממש מה יש לך. אגב, אני מקפידה לפרגן להם באינסטוש. אופק, תוריד את התמונה עכשיו! צבי, זה האופניים שלי! זה מה שלי מהבית! אנחנו נראה תוצאות. אני חושבת שמגיע להם את כל הקרדיט של בני אדם בוגרים. אני קוראת לזה משפחה. בואו איתי ונכיר לכם את קבוצת גבע. אנחנו עכשיו עולים 3 קומות. אלו הקומות שהקבוצה עולה באופן קבוע. ספורט זה מאוד חשוב אצלנו. ספורט אצלנו זה ערך עליון. הקבוצה מונה כ-20 חניכים. יש להם את כל התנאים ואת כל החום והאהבה שאליהם הם זקוקים. יסמין, מתוקה שלי, חמידה. איך התרגעת? מה לי? אמא, היא שוב מטרידה. טוב, חבר'ה, יאללה, אני רוצה לספור את השאלה הבאה. אתם לא מבינים עם מה אנחנו נאלצים להתמודד פה יום יום. אנחנו מאוד אופטימיים. אנחנו שמענו שיש פה מדריכה שתעשה כאן סדר. הבטיחו לנו בפירוש הזאת נהיה מדריכה עם עבר במגב. שמי, אולי סוף סוף היא תדאג שלכל שינשין יהיה פה שוקר. אני אדאג שלכל שינשין יהיה פה חוסן. הרבה הרבה חוסן. טוב, אז חבר'ה, כמו שעברתי דרך הפרימיה, שלום. שלום לכולם, שמעתי שעושים פה ישיבה של רבי יוקר, נודרת, נודרים, מה אתם שוטרים? טוב, נתחיל בסוף פלאפונים, דולפין תעשי פלאפונים. היי! תשטפי את הגב ותחזרי אלינו. את בסדר? אז מי עושה? לא נאסוף בינתיים, נשאר את זה פה, בסדר. נכנסתי היום כדי להקריא לכם את האמנה החדשה של הקבוצה שלנו. אלה החוקים שישמשו אותנו בהמשך הדרך בקבוצה, שיהיה לנו כיף יותר, מחויב יותר. אז נתחיל מהחוק הראשון. החוק הראשון אומר שבכל פעילות של השינשינים, מי שמרגיש שהוא צבר מספיק ידע ולמד, יכול פשוט ללכת. תראה זיו, אני קראתי לך לכאן כדי שננהל שיחה אישית. שמעתי מה קרה בבית ספר, ואני חושבת שיהיה הכי טוב אם אתה תיגש מחר למורה ותגיד צא לפניו. בחיים לא, המורה הזאת סימנה אותי כבר מזמן. היא סימנה, אני רוצה שהיא סימנה, מה יש לה? היא סימנה, אתה דפוק, היא סימנה. תראה זיו, היא לא סימנה אותך. ממש לא דבר שקורה בכיתה, זה זיו בר. מישהו לוקח את המקרן מהחדר מורים ומוכר אותו בקיוסק, זה זיו בר. מישהו מרסס בגדול בבית ספר, זיו בר, זה זיו בר. היא סימנה אותי מזמן, מה? עדיין לא רססנו, מה יש לך? למה אתה לא מרסס? למה אתה מחכה לבעיות האלה ברגע האחרון? לא נעשה זאת, אתה דפוק! היא אומרת שאתה כבר יומיים לא הפסיק להפריע בשיעורים. מה יומיים? כבר שבועיים אני מפריז לה מהלימודים. אז מה הוא עושה? אז מה? למרות אי ההבנות, הצלחנו בסוף להגיע לעמק השווה, ואפילו הוצאנו התנצלות קטנה. כן? זיו, אני מתנצלת, סליחה. תודה באמת. אצלנו במשפחה הכל מאוד מסודר, יש חוקים מאוד ברורים לכל דבר ודבר ביום. בצהריים אצלנו לא ישנים. אפשר לראות שכולם בחדרים מאוד פועלים, יושבים יחד, הכל מאוד מאוד מסודר.
יש גם חוק אצלנו שהכל צריך להיות עם סדר וארגון. שום דבר לא יכול להיות מבולגן, בטח שלא מוזיקה בבוקסות או איזשהו רעש כלשהו. אפשר כבר לשמוע את הדברים האלה במסדרון השקט שלנו והשלב. שום מסיבה, שום רעש. הכל צריך לתקתק ולעבוד ולהיות בצורה יוצאת מן הכלל. צליל! מיכאל, כנס לחדר עכשיו! היום לבני נוער בעיר יש המון המון ניתוק וריחוק אחד מהשני. יש את הטלפונים, יש את הטאבלטים. אצלנו בקבוצה זה לא קיים. כולם יחד, כולם יושבים ביחד, מתעניינים. אחד ושלום האחר, מאוד חברתי פה, מאוד יחד פה. בטח שמגובש. והשינשינים, הצוות הצעיר שלנו, הלב של המשפחה, מאוד מחוברים לילדים, והילדים מאוד אוהבים אותם. הם עוזרים בסדר, במשמעת. אלמוד, משפחה.